שלום, אני עמית מגן, מרצה לסאונד בפני הפקה ב-BPM, המכללה של תעשיית המוזיקה. היום אנחנו נדבר על כרטיסי קול. מהו בעצם כרטיס הקול ומה מטרתו? כרטיסי קול הם בעצם ממירים. מטרתם להמיר מידע מהרמה החשמלית שלו לרמה דיגיטלית שהמחשב יכול לקרוא. ספציפית מידע של סאונד. המטרה של כרטיס קול להמיר את החשמל שאנחנו קוראים לו אנלוג לדיגיטל מספרים שהמחשב יכול לקרוא כי המחשב מסוגל לקרוא רק מספרים 0 ו-1 אה, והמטרה של הכרטיס קול לבצע את ההמרה הזאת. ישנם הרבה כרטיסי קול שנמצאים בימינו בשוק שזה נהדר כיוון שהכרטיסי קול של ימינו מבצעים הרבה יותר מרק תהליך ההמרה המיוחל. כרטיסי קול של ימינו מאגדים בתוכם הרבה מוצרים שונים שנותנים לי את האפשרות לחסוך כסף שאני לא אצליח לקנות אותם בנפרד. למשל, להרבה כרטיסי קול יש כניסות ויציאות של אה, אה, מיקרופונים או כלי נגינה, יציאות לאוזניות או למוניטורים, בקרי של, בקרו, בקרים של שליטה על הווליום, אה, וכפתורים נוספים שנותנים לי את האפשרות לנתב את הסאונד בשיטות שונות. כמובן שכרטיס הקול מתקשר עם המחשב, והמחשב בעצם מאבד את המידע לאחר המראה. כרטיסי קול יכולים להתחיל מסכומים מסכומי, אה, יחסית מאוד נמוכים ולצמוח כמובן בעקבות החלקים אה, הפנימיים שנמצאים בתוך הכרטיס קול והיכולות המרה שלו והרזולוציה שלו. כרטיס קול טוב יותר הוא כזה שהרזולוציה או היכולת המרה היא גבוהה יותר ולכך יש מספר השלכות של אה, שעון. של הגדרה של מהי שנייה על פי הכרטיס קול, של החלקים של ההמרה כמו הג'וק האלקטרוני שמבצע את התהליך, וכרטיסים כאלה יכולים להגיע למחירים הרבה יותר גבוהים, אבל גם יכולים לספק תוצאות הרבה יותר טובות. אנחנו צריכים להתייחס לכרטיס קול טוב או מדויק, כמו מצלמה שיש לה מגה פיקסל רב, שיכולה לצלם תמונה בדיוק מרבי. וככל שאנחנו יכולים לצלם בדיוק מרבי, את התמונה שלנו, ככל שנעשה זום אין, נראה יותר פרטים בתמונה. אותו דבר, בכרטיס קול איכותי, ככל שנרד לפרטי הפרטים, נשמע דיוק רב יותר בסאונד, ונוכל לטפל בדברים הטובים, אך גם בדברים הפחות, הפחות טובים שהלכו בהקלטה, במידה והיו כאלה, ונקווה שלא יהיו כאלו. אבל, כמובן שעבודה עם כרטיס קול איכותי יותר, ונגיעה בפרטים הקטנים, תיתן לנו בסופו של דבר תוצאת סאונד שנשמעת איכותית יותר, וכך אנחנו רק בדרך להגיע לתוצאה איכותית. בהקלטה דיגיטלית במאה ה-21.